שלום ליטל. אז בואו נדבר קצת על ענייני היום, איך לא, וההחלטות האחרונות של היועמ"שית בערב מיארה, גם משבת, גם מהבוקר. מי בסוף קובע כאן את החוקים, אתם או היועצת המשפטית לממשלה? כן, זה נראה כאילו היה פתק בבחירות שאנחנו לא יודעים, מפלגה בראשות גלי בערב מיארה. היועצת המשפטית הזו, שלא שמעו עליה כל כך הרבה בממשלה הקודמת, כי הכל היה בסדר והכל נתנה אישורים, ומאז שאנחנו עלינו לשלטון, כמעט כל דבר יוצאת נגד החלטות שאנחנו רוצים לקדם. זה, אנחנו רואים את זה גם בחוקים שאנחנו מגישים, אנחנו רואים את זה גם ממה שקורה ברחובות, כל העניין של ההסתות, שיש הסתה מטורפת לאלימות, לדם, למרד, למרי אזרחי, שזה באחריות שלה ובסמכות שלה להורות על פתיחת חקירה בהסתה. ומכל ההסתות שאנחנו רואים, של ראשי ממשלה לשעבר, ראשי שב"כ, אלופים במילואים, כל אלה זה עובר לידה כאילו כלום, והדבר היחיד שהיא מצאה זה של חבר כנסת מעוצמה יהודית פוגל. ואני שואל, ושאלתי גם בוועדה וגם אליה, מה קורה עם כל ההסתה שאנחנו רואים? לא לחקור את הדברים האלה, זה באמת לתת לגיטימציה, כאילו הדברים האלה הם בסדר, לקרוא לאלימות, להגיד שרוצים לראות דם, ואנחנו רואים את זה באופן באמת שחוזר על עצמו בצורה לא פרופורציונלית, זה לא יועצת משפטית, זה יותר יועצת פוליטית, ואנחנו ראינו את זה גם עכשיו בחוקים ש... אז יש חבר הכנסת כץ מי שישאל, אם בעיניכם היא יועצת פוליטית, למה היא לא מפוטרת? למה היא עדיין בתפקיד? אני חושב שזה משהו שהיא כן הייתה רוצה שאנחנו נכוון לשם. אני לא חושב שמבחינה אסטרטגית לכל מה שקורה היום ומה שהמהלכים שאנחנו מבצעים, זו העת לעשות את זה. היא תלך כמו שראינו את מפקד מחוז תל אביב, הולך בין המפגינים ומסתחבק איתם וחיבוקים וכיפים ולהיות סוג של האביר, של הקדוש המעונה. אני לא חושב שאנחנו צריכים לשחק לידיים שלה במקרה הזה. אנחנו צריכים, זה לא נעים, זה לא קשה לעבוד כך, אבל אנחנו צריכים להיות יותר חכמים מאשר לשחק לידיים שלה. אז אם אנחנו מדברים באמת על חוק החסינות לאנשי כוחות הביטחון, ראש הממשלה נתניהו והשר לביטחון לאומי איתמר בן גביר הבטיחו שהחוק יעבור לפני אישור התקציב, והנה בינתיים הקואליציה מחליטה לדחות את ההצבעה. יהדות התורה לא ממש מרוצים, עוצמה יהודית. סליחה, לא ממש מרוצים מהדבר הזה. עוצמה יהודית, כן. אבל בואי נזכור שהתקציב, אנחנו מדברים על סוף מאי. זאת אומרת שיש לנו זמן, וכמובן, גם חוקים שהתחייבנו אליהם, או שאנחנו רוצים להעביר מהסכם קואליציוני, או חוק כי הוא נכון לעשות. אם יש איזושהי, לא קשור ליועצת המשפטית, זה לא דווקא העמדה שלה, אבל אם יש עוד גורמי מקצוע שאומרים שיש לזה, שיכולות להיות השלכות על קציני צה"ל וחיילי צה"ל וכוחות הביטחון, אז לא יקרה כלום אם אנחנו נמתין עוד שבוע, שבועיים, נשמע את העמדות האלה, כי אנחנו בסך הכל רוצים להגן על חיילי צה"ל ולא להביא למצב שהם ייפגעו. אז לדחות את זה בעוד שבוע, אני חושב שזה לא קריטי, וזה לא אומר שהחוק יידחה, פשוט לעשות אותו בצורה נכונה יותר ושתשרת את המטרה. אז זה באמת מה שאני רוצה לשאול אותך, אם אתה יכול להבין את הביקורת שאומרת הסיבה שלא שופטים עכשיו את חיילי צה"ל, כי יש כאן בעצם מערכת משפטית צבאית הוגנת ששופטת חיילים ועושה את בדק הבית שלה, וחסינות אוטומטית כזו אולי כן תביא את הביקורת של העולם עלינו. אז זה בדיוק העניין, שאנחנו רוצים לראות שהמהלך הזה שאנחנו נותנים להם את החסינות המיידית לא תגרום להם למצבים לא נעימים כשהם יעלו על טיסה ליעד כלשהו. אני לא אומר שאנחנו דוחים את זה, אנחנו רק רוצים לברר את העובדות, להבין בדיוק מה ההשלכות של מהלך כזה, ואחרי שנבין אנחנו נתקדם עם זה ובצורה שלא תפגע בכוחות הביטחון. בוא נדבר גם ברשותך, חבר הכנסת אופיר כץ, על הדיונים סביב הרפורמה המשפטית. כרגע עושה רושם שמתקיימים דיונים בכל מקום, חוץ מבוועדת החוקה, איפה שהם אמורים להתקיים. למה? מתקיימים דיונים ואמורים להתקיים דיונים כל השבוע, אם לזה את מכוונת, או שאת מדברת על זה שהאופוזיציה לא מגיעה ולדבר שם? אני מכוונת לעובדה שהאופוזיציה לא ממש מגיעה לדיונים בוועדת החוקה, היא גם לא ממש מגיעה לשיחות אצל הנשיא, אז אתה יודע, לאן זה הולך?
נכון, זה, אנחנו אומרים את זה כבר הרבה זמן, הם לא באמת רוצים הידברות, הם לא באמת רוצים להגיע להסכמה, טוב להם המצב הזה, טוב להם הבלגן הזה שיש ברחובות, המטרה שלהם, הרפורמה זה רק האמצעי, המטרה שלהם זה להפיל את הממשלה שלנו, הם לא מקבלים את תוצאות הבחירות, הם לא מקבלים את, את מה שהיה פה בצורה דמוקרטית, אך לפני 4 חודשים שהעם אמר את דברו בצורה ברורה ונחרצת, הם רוצים את הבלגן, את, באמת, לראות את התקיפות האלה שאנחנו רואים, לראות את העם באווירה לא טובה, באווירה קשה, אבל זה פשוט לא מעניין אותם מה קורה עם העם, מה קורה עם השבר הזה, לא מעניין אותם, יש להם מטרה, וזה להפיל את הממשלה, ואם העם סובל על הדרך, זה לא הדבר החשוב מבחינתם, מבחינתם המטרה שלהם היא פוליטית, כפי שאמרתי, להפיל את הממשלה, זה לא משנה איך היינו באים, ועם איזה רפורמה, ועם איזה כן פשרה ולא פשרה, הם לא מקבלים שום דבר, הם לא רוצים לקבל שום דבר, הם רוצים את הבלגן, ובכל זאת היום יושב חבר הכנסת שמחה רוטמן אצל הנשיא הרצוג, פגישה שעורכת כ3 שעות, אולי בכל זאת יש איזושהי התקדמות בשיחות בין הצדדים? כן, אבל גם אם תהיה התקדמות עם, עם הנשיא, בסוף אין מי שמושיט לנו את היד לדבר. בסוף הנשיא זה לא, זה לא מספיק. אם שמחה רוטמן יגיע לאיזה שהם הבנות עם הנשיא, זה לא מספיק. כי הצד השני ידחה כל דבר. יאיר לפיד לא יהיה מוכן, גם אם עכשיו תביא לו רפורמה שהוא חושב שהיא נכונה, הוא יגיד לא. למה? כי המצב שיש היום, זה מה שהוא רוצה, הוא צריך את זה, ולא משנה מה יהיה. גם אם הנשיא כן יגיעו, לא יגיעו, בסוף אין את הצד הפוליטי הרלוונטי. הבנתי, האחראי לקחת את המנהיגות, הוא לא קיים, ולא משנה מה נציע, איך נציע, הם פשוט יסרבו, ומה שמלמד אותנו שאנחנו צריכים להמשיך עם הרפורמה, להסתכל על הבוחרים שלנו שדורשים את זה מאיתנו וביקשו את זה מאיתנו לפני הבחירות, ואני רוצה להגיד לך עוד משהו, כן. ככל שרואים יותר את מה שקורה ברחובות ובאולפנים שונים, את התדלוק של המכונה המשומנת והממומנת הזאת, שבעצם אנחנו רואים פתחון פה רק לצד אחד של, של אזרחי מדינת ישראל, אנחנו, שאנחנו כן מסתובבים בשטח, הציבור שלנו, לנו, אומר לנו, את יודעת מה, אפילו מאיים עלינו, תיזהרו להפסיק עם, עם הרפורמה, אתם הבטחתם לנו את זה, וכשהם רואים את מה שקורה, באמת הבקשות והמעורבות של אנשי ימין להמשיך עם הרפורמה, היא עולה כל יום יותר ויותר. מה לגבי מתווה פרידמן אלבשן, הוא כבר לא רלוונטי, או שעוד יש דיונים עליו? שוב, היה אפשר באמת לבחון, אני לא מכיר שהוא חזר לחיים, אבל זה שוב, זה באמת לא משנה איזה מתווה, אנשים שבאים באמת מרצון טוב, שמפריע להם, כמו אלבשן, שמפריע לו מה שקורה בעם, ובאמת הוא רצה ולבוא עם איזושהי פשרה, אבל זה לא משנה, הנשיא אלבשן, לא משנה מי, אין צד שני, אין פה מנהיגים פוליטיים שרוצים להגיע להסדרה, שרוצים להגיע, לתת הכשר לרפורמה במערכת המשפט, המטרה שלהם היא אחרת, המטרה שלהם היא פוליטית, לראות איך הם מפילים את הממשלה הזאת, אז זה לא משנה מי ולא משנה מה. מה שקובע זה שיש פה אופוזיציה שלא רוצה שום פשרה. חבר הכנסת אופיר כץ, הליכוד, תודה רבה לך על הדברים האלה, תודה. תודה רבה, ערב טוב.